השבוע. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו את מצוות השם אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והקללה אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. שימו לב על ההיבט בהרבה מקומות בתורה. אלוקים אחרים, אלוקים חביבי, שיביתי השם לנגדי תמיד. תמיד אדם יאחוז בעצמו, ישתדל לאחוז בעצמו, שיביתי, משהו קורה לקדוש ברוך הוא. כל דבר תולה בקדוש ברוך הוא, מאמין בקדוש ברוך הוא, מתפלל לקדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים בקדוש ברוך הוא. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. הרב אלבז שיהיה בריא אומר, והקללה, יש קללה מהקדוש ברוך הוא? חס ושלום. והקרן קיימת לא לעולם הבא. ברכה, אתה מקבל בעולם הזה. אבל הקרן קיימת לו לעולם הבא. אדם נותן הלוואה למישהו, או שיש לו עסק. הלוואה רק בהיתר יש לנו. היתר מסוים, אם יש לנו ריבית שזה עסק, אז יהיה ניתן לעשות. אדם יש לו עסק, הקרן הוא השקיע 100 שקל, הרווח הוא 200, 250, 300. הקרן קיימת לו לעולם הבא, משל ונמשל. הקרן, הברכה פה בעולם הזה. הקרן, יש לך קרן גם, אל תשכח. נדבר קצת, רבנו בכיה אומר דברים נפלאים על הפרשה. מביא פסוק במשלי. אומר ככה רבנו בכיה, מחורף עצל לא יחרוש. מחורף עצל לא יחרוש. ושאל בקציר ועין. מחורף עצל לא יחרוש. בחורף מי שהוא עצל הוא לא חורש. במקווה היו חורשים? אולי. הוא לא חורש. למה? הוא עושה קצת בסמיכה. קשה לו לקום בבוקר לעבודה. קשה לו לקום ללכת לחוש. למה חורף עכשיו? עכשיו קור עכשיו. קר לו. הוא לא רוצה. מגיעה תקופת הקציר, ושאל בקציר, כולם קוצרים. ואין. אין לו מה לקצור. אין לו מה לקצור. איך אומר, שמעתי בשם הרב עמר, בשם הבן איש חי, כמדומני. כתוב בפסוק, הזורעים בדמעה, ברינה יקצור. הלוך ילך, ובכו נושא משך הזרע. בוא יבוא ברינה, נושא אלומותיו, פסוק בתהילים. הזורים, אומר הרב, מה זה הזורים? מי שעושה מצוות. למה? זה המשל הכי מתאים. זורע, לוקח לזה זמן, אחרי זה גודל. הזורעים, פה בעולם הזה, זורים, כולם זורים. מה הם זורים? מצוות. הזורעים, אבל מה? יש חילוק. יש זורעים בדמעה ויש זורעים ברינה. הזורעים, כל מי שזורע עושה מצוות, אבל מה? יש חילוק ביניהם. יש כאלה עושים מצוות בדמעה, בצער, כי נראה עליו כאילו הוא עושה, כאילו עכשיו בהובלות. הוא מברך שהכל יבוא, אתה מברך ככה. הוא עושה איזה מצוות חסד, וואו, איזה, מה אתה כבר עושה? מתפלל, הוא עושה טובה שהוא מתפלל. לומד תורה, הוא מגיע לשיעור, הוא עייף, יש מצבים שעייפים, אבל יש מין מקרה שקורה לאדם שיש לו חוסר בחשק,
אז הוא עושה את זה בדמעה. נכון שזה לא אשמתו, אבל הוא צריך להבין על מה מדובר, ואז במקום הוא מקבל חשק. אז רואים, מי שעושה, כל אלה שעושים מצוות בדמעה, יש כאלה ברינה, ברינה, עושה בשמחה, כולם יקצורו. כולם יקבלו שכר, הקדוש ברוך הוא לא מקפח אף בריאה. כולם יקבלו שכר, כולם יקצרו. אבל מה? יש אומרים בגלל הדמעה שהוא... הלוך ילך ובכו מי שעשה על מצוות בבכי נושא משך הזרע. מה הוא יקצור? את הזרעים. לא יגדל לו. בוא יבוא ברינה מי שעושה מצוות בשמחה. הארי הקדוש עשה ברכות הנהנים בשמחה, הגיע למעלות קדושות ונוראות. בוא יבוא ברינה נושא אלומותיו האלומות, הוא נושא את האלומות, מי שהוא עושה מצוות בשמחה. איך נעשה את זה בשמחה? שנבין מה אנחנו עושים. איך אני מבין מה אני עושה? אני לומד. אני לומד. כשאני לומד, אני יודע מה אני עושה. אני יודע איך לעשות. כשאני מברך, אני יודע למי אני מברך. אני יודע מתי הברכה היא ברכה כמו שצריך לעשות. כמו שצריך לברך. אני יודע את מי אני מהלל. אומר הרב, מחורף עצל לא יחרוש ושאל בקציר ועין. שלמה המלך עליו השלום דרש בספר משלי לבאר כלל, תקשיבו טוב רבותיי, כלל כל המידות הטובות, כלל כל המידות הטובות, כדי שיתרחק האדם מן המידות המגונות ויתקרב אל החמודות. מידות חמודות שהן טובות. ובכללם, בתוך המידות האלה מה יש לנו? מידת הזריזות וההצלה וההצלה. יש מידה של זריזות, זריז, אדם זריז. יש אדם עצל, עד שהוא שוטף, עד שהוא זז, עד שהוא הולך. בעבודה אי אפשר אנשים כאלה, זה קשה בכלל, בהובלות בכלל, הדרך אחד יבוא לך עכשיו כזה. בא לך להרוג אותו. לפי שמידת העצלה, מידת העצלה, אדם הוא עצל, היא שורש, תקשיבו טוב, לנזקים הרבה וסיבה לכמה מכשולות. איזה חוכמה יש פה רבותיי. אדם שהוא עצל זה שורש לנזקים הרבה, סיבה לכמה מכשולות. עכשיו תראו איך הוא מפרק אותם דבר דבר. יש עצל בביתו, יש עצל בגופו, יש עצל בנפשו, יש עצל בתורה ובמצוות ובמעשים טובים. 4 סוגי עצלויות. הוא אומר הרב, יש עצל בביתו. מה זה עצל בביתו? מי שיצטרך לתקן תקרה בביתו, יש לו תקרה בבית, צריך לתקן אותה. אם יתקננו מיד, עכשיו יש לנו נושא כזה בכולל. היה להם איזה בעיה, לא טיפלו בה, אמרו בהמשך, וגם תקרה. הגיעו להוצאות רבות, היו מתקלים את זה מתחילה, לא היו משלמים הרבה כסף, והיו נהנים מיד. עכשיו משלמים הרבה כסף ולא נהנים מיד, רק אחר הזמן. יש לתקן תקרה בביתו. אם יתקננו מיד, יוכל לתקנו בהוצאה מועטת. מה הוא אומר? אם יש נזק קטן שבהוצאה מועטת, אפשר לתקנו. ואם יתעצל בדבר, מחר, שבוע הבא,
עכשיו חורף, הסוף. בקיץ, אם יתעצל בדבר ויתרשל בו, סוף שיצטרך להוציא כל ממונו עד שיברש וימח. ועל זה אמר שלמה, בעצלתיים עמך המקרא. כשאדם או מביא רש"י מתעצל ואינו מתקן פרצה קטנה שבתקרת הבית, אז עמך המקרא, התקרה. ישפה לבניין המקרא את הבית והמשחך עליו. אומר הרב, זה עצל בביתו. איציק יש עצל בגופו. אם משתדל אדם בענייני גופו וצרכי מזונותיו, שימו לב איך הוא מפרק את זה. אם משתדל אדם, אתה משתדל גם בענייני גופו וצרכי מזונותיו, וישמח בחלקו. הוא מביא פה בביאור, בא לומר, הרי מה אמרנו? ישמח בחלקו, נכון? בא לומר שגם הזריז יש לו גבול ומידה. אדם שהוא זריז, אין בעיה, אבל תעשה, הוא צריך לעשות גבול ומידה. הראויה, שהמידה הראויה היא להשתדל בסיפוק צרכיו. המידה הראויה היא, מה אתה צריך? תעשה את מה שאתה צריך. מה שאתה צריך, מה שמספק אותך. ולא להתאמץ להשיג יותר מן המידה הבינונית. יש מידה בינונית. לא יותר מדי ולא פחות מדי. בינוני. ודרך זו זה נקרא השתדלות. ובאופן זה, שימו לב, יש פה הבטחה. מובטח לו שבדרך הטבע ישיג את רצונו. אבל אם מתאווה בנפש גבוהה להשיג יותר מן המידה, לא מובטח לו שהוא ישיג את זה. מובטח לך שתשיג בדרך הטבע את הרצון שלך למה שאתה צריך. לכן תשתדל בנפש שלך למה שאתה צריך. זה אם אתה משתדל למה שאתה צריך, לא למעבר, מובטח לך שאתה תשיג את זה. ככה הוא מביא פה הרב. מובטח לך שאתה תשיג את זה. אומר הרב, אם משתדל האדם בענייני גופו וצרכי מזונותיו וישמח בחלקו ויספיק לו הבינוני ולא יבקש המותרות. רוצה פורש, גיר רגיל, מה אתה עכשיו פורש עכשיו, מה? נכון שזה טוב, אבל לא מובטח לך שתשיג. אני לא אמרתי שזה לא טוב, אבל לא מובטח לך שתשיג. מובטח לך שתלך על המידה הבינונית. מה שמתאים לך. בדיוק. מה שלא רק, תראה, אני יכול להגיד לך שמתאים לי פורש, מה תגיד לי שלא? מה מתאים לי מזרטי? בנטלי יש עכשיו, נכון, יש רכב כזה בנטלי, אני יודע. נכון. מה יש עכשיו? זיקר. טוב. צריך 7, הוא צודק, איציק צודק, צריך לא 7-8 עכשיו, לא? 8, טרנזיט. סנטפה, הוא אומר סנטפה החדשה. 7 מקומות. 8 מקומות, סיינה. סיינה. אז אומר הרב, אז יוכל להשיגם. ואם יתעצל בהם, הוא מתעצל אפילו במידה הבינונית. מתעצל במידה הבינונית. ולא יחשוב בהם כלל, ויסמוך על הנס. יש אחד אומר, יהיה ניסים. מה יהיה ניסים? אתה צריך לעשות עכשיו מעשים. אסור לסמוך על הנס. אתה צריך לעשות עכשיו מעשים. לא, אני בעל אמונה, אבל אתה עושה השתדלות. אתה, למידה הבינונית אתה עושה, אומר הרב, ימות ברעב. רבנו בחיה, רבותיי, זה לא רבנו בחיה. אומר הרב, הנה, בשבילך,
אי אפשר לסמוך על הנס בזה. במה? אדם יגיד, אני לא יעבוד. אני לא יעבוד כדי מחייתי. למידה הבינונית, כן? אנחנו לא מדברים עכשיו על מידה בינונית. אני לא יעבוד, לא יעשה השתדלות, לא ינסה. כן? אומר הרב, אי אפשר לסמוך על הנס בזה. יש דברים שאתה יכול לסמוך על הנס, בזה אתה לא יכול לסמוך על הנס. למה? נגזר על האדם להשתדל בהשגת צורכי גופו. זעת אפיך תאכל לכם. וכתב הרמח"ל, לדברי האדם יכול להיות יושב ובטל והגזרה. וביטל והגזרה הייתה מתקיימת אם לא שקדם הכנס שקדוש ברוך הוא כנס אותנו לכל בני אדם, בזעת אפיך תאכל לכם. אשר על כן חייב אדם להשתדל. איזה השתדלות לצורך פרנסתו, איזה השתדלות לצורך פרנסתו, שכן גזר המלך העליון. והרי זה שאדם מקיים את מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו, בזעת אפיך תאכל לכם. על מה? על המידה הבינונית. אומר הרב, זה כמו מס שאתה פורע כל המין האנושי אשר אין להימלט ממנו. אי אפשר להימלט מהמס הזה. זה מס שצריך לשלם. מה המס? בזעת אפיך תאכל. אומר הרב, על זה אמר שלמה עליו השלום, מתאבב העין נפשו עצל. יש עצל בנפשו. עכשיו זה עוד דוגמה של עצלות. הוא עצל בנפש שלו. איך אפשר להיות עצל בנפש? במידותיה הוא מתעצל בתיקון המידות. לפי שהנפש במידותיה כדמיון האדמה. כשם שיש אדמה טובה נוחה להעבד, ויש אדמה שהיא קשה. קשה לה, עבודתה קשה, נכון? כל אדמה והסוג שלה. אותו דבר בנפש, האדם. אף על פי כן, אין העובד צריך להניחה להפסד. לא משנה איזה נפש יש לך. זה לא משנה כמה קשה לך. אלא מה? כל אדם נורמלי, יש לו שדה, יש לו אדמה, הוא רוצה לזרוע בה, נכון? הוא רוצה להוציא ממנה תוצאות, נכון? אתה צריך להבין, אתה אדמה. קשה, נכון, אז אדמה שלך תוציא דברים יותר יפים. אדמה שלך לפומצרה אגרה, נכון. אבל אתה לא תעזוב אותה. אתה לא תיתן לה לשבת ריקם, שלא יגדל בה כלום. אומר הרב, אף על פי כן אין העובדת צריך להניחה להפסד ושיתרפא בה, אלא שיעמול בה כפי כוחו. אתה יודע מה? אתה לא עכשיו, זה הנפש שלך ממש קשה. בסדר, מובן. מה נגיד, איציק? שנתחיל עכשיו להביא שופלים, אבל אין לי כוח להביא שופלים. זה הרבה כסף, ואין לי כסף לעשות את זה. לא ביקש ממך לעשות משהו מעבר לכוח שלך. מעבר לכוח שלך, אף אחד לא ביקש ממך לעשות. בדרך הכללית. אומר הרב, ועל זה אמר שלמה עליו השלום, גם מתרפא במלאכתו, אך הוא לבעל משחית. מי שמתרפא במלאכה, הוא אח לבעל משחית. מה המלאכה שלך? לעבוד את הקודש ברוך הוא פה בעולם. הנפש שלך קשה. נכון, בסדר. תעבוד עליה, כפי כוחך, כמו שאומר רבנו בכי. כפי כוחו. אומר הרב, כן בנפשות. יש נפש טובה, תקבל המוסר במעט הוכחות. יש אדם,
שומע דברי אלוקים חיים, פלק, מתמגנט, הוא פופ, הוא מבין מה, מסתדר, הוא מקבל את זה על עצמו, הוא שומע תוכחות, הוא שומע מוסר, אתה אומר, תקשיב, ככה לא מתנהגים, ככה לא מדברים, ככה לא עושים, בדרכים האלה לא הולכים, לאנשים האלה לא, הוא יכול ללכת בשיחה קלה, או בכמה שיחות קלות, הסתדרת איתו. אבל יש נפש קשה. תלוי איפה הוא גדל, תלוי מה הוא ראה, תלוי מה הטבע שלו גם. יש דברים מולדים. הוא נשמה מסוימת, הוא יש בו. המערכת של כל יהודי ויהודי, שמעתי בשם רב נתן מברסלב, שהוא אמר, הכל אני יכול לתרץ לך. תביא לי מה שאתה רוצה, איפה שאתה רוצה, הכל אני יכול לתרץ לך. יהודי אני לא יכול לתרץ לך. יהודי זה משהו... יש נפש קשה להנהיגה, להימשך אחר השכל. קשה להביא אותה לשכל. קשה. שאף כשאדם רוצה לתקן מידותיו, מכל מקום אינו עולה בידו בקלות. עלול לצרוע להתגבר עליו, אפילו ששכלו מבחין בין טוב לרע. והאדם רוצה לבחור בטוב. כולם רוצים להיות טובים. כולם יש להם חשק להיות טובים. זה מציאות. שלפעמים נדמה בעיניו שהדבר קשה מאוד ואינו יכול להצליח. ואם הוא משתדל ועמל בתיקון מידות נפשו, כעמל העובד באדמתו, יש לך אדמה חביבי, אין ספק שימשיכנה מעט מעט אל המידות הטובות. לאט לאט אתה מושך אותה למידות הטובות, אפילו שהנפש שלך היא נפש קשה. פה בשיעור ראיתי הרבה אנשים. היו אנשים פה שבאמצע שיעור היו יוצאים החוצה. היום הם בישיבות. היו אנשים שהיו יוצאים החוצה מהשיעור פה. היום הם שומרי שבת, מאמינים, אוהבים תורה, רוצים קדושה ורוצים דרך השם. למה? הם התמידו, הם רצו, הם עבדו על הנפש לאט לאט. ועל זה אמר שלמה המלך, על שדה איש עצל עברתי ועל כרם אדם חסר לב. המשיל התאווה לשדה לפי שהוא מתולדות החומר, ואם לא ינהיגנה כראוי והניח התאווה על דרכה, הנה הוא משחית גופו ונפשו, משאיר את האדמה ככה שהיא, ובעצם זה הנפש שלו, משחית הנפש. עוד עצל, יש עצל בתורה ובמצוות ובמעשים טובים, וזה העצל האחרון. אם הוא מתעצל בחוכמת התורה, כמה התורה חכמה? דיברנו פה, אני חושב, יש שיעור, יש אחד השיעורים שדיברנו בנושא של כמה התורה, כמה חז"ל הביאו, למדו איך להגיע, לעשות רצון השם. אתה מבין את כמות השכל שיש בדבר, אתה עומד משתומם. הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו ליטול לולב, רגע, לולב, אפשר ליטול כמה לולבים, כמה אתרוגים, כמה ערבות, כמה הדסים. מה שאני רוצה להביא? מנגו. מה קרה, אני לא יכול ליטול מנגו? מה? אני אוהב מנגו, מה אתה רוצה? אתה יודע מה? אני אוהב מנגו, אני רוצה לשים מנגו ואתרוג. יאללה, מה אתה אומר? מנגו ואתרוג. איך? ויש לו גם טעם וגם ריח. אפשר לברך על זה? אפשר לברך על מנגו יותר ריח טוב בפירות? אפשר?
מעניין. למה לא? כן, כל פרישה. אנחנו מכירים לימון. גם מנגו? טוב. צריך לחקור. מוציא ריח, לא? מוציא ריח. כל פרישה מוציא. כל פריח הוא נקרא ריח? הוא עשוי הוא... כן. טוב. לא. טוב. עושים מפירות היום פסמים? כן, צריך לחשוב. אולי אין את השקיות האלה עושים מפרחים פסמים? בואו. הוא עכשיו רוצה להניח תפילין. איך מניחים תפילין? איפה קושרים? מה שמים? נכנס למערכת הלימוד. אתה לא יוצא, מה זה לא יוצא? אתה יוצא. אבל אתה מבין כמה חוכמה יש בדבר. כמה שכלתנות יש בדבר. כמה שכל יש בדבר. איי! מה זה יעזור לי לעולם הזה? סדין עשתה ותמכור וחגור נתנה לכנעני. שמעתי בשם הרב בן נזרי בשם הגר"א. אתה ראית פעם מישהו שאתה בא אליו לחנות נותן לך מתנות? אתה בא לחנות נותן לך מתנות? המשיל משל הגר"א. סדין עשתה ותמכור. היא מוכרת סדינים. סדין עשתה ותמכור. חגור נתנה לכנעני. למה נתת לו חגורה? אלא מה, אומר הגר"א, המשיל אותו לבין תלמידי חכמים שלומדים את חוכמת התורה, שזה כל יהודי ויהודי, לבין חוכמת העולם הזה. סדין עשתה ותמכור. היא מוכרת סדין, הקדוש ברוך הוא, אנחנו היהודים לומדים את התורה. אנחנו קונים את הסדין. חגור נתנה לכנעני. חוכמת העולם הזה מגיעה אליך ככה. איך היא מגיעה אליך ככה? חגור היא נותנת לו, שמה? חגור היא נותנת לו ככה, רק שיקשור את זה לא העיקר. רק שיקשור את הסדינים. היא לא מחלקת מתנות. היא רק נותנת לו את החגורה שיקשור את הסדינים איתה. המשיל אותו הגר"א לבין חוכמת התורה לבין חוכמות העולם. הסדין זה חוכמות התורה. החגור זה, אתה מקבל את זה ככה, זה על הדרך כבר. את החוכמות העולם הזה. אתה מקבל אותו ככה. אז זה שכל. אם הוא מתעצל בחוכמת התורה, מוסיף, ואיננו טורח במצוות ובמעשים טובים בעולם הזה. לא טורח. לא. הוא בסדר. מחר, שבוע הבא, או שמי אמר ולמה צריך, ואולי רק בכיפור, אולי בראש השנה, נסע לראש השנה לאומן, פסח עם המשפחה, יש לי חוויות טובות מהבית. בוא'נה, אתה מפסיד. אתה מפסיד. יש לך אדמה, תייצר, אתה מרוויח. לא, הוא לא טורח במצוות ובמעשים טובים בעולם הזה. אומר הרב, במה יזכה נפשו לעולם הבא? במה? השכר בעולם הבא הוא לפי ידיעת התורה וקיום המצוות שטרח עליהם בעולם הזה. יש פה גילויים, רבותיי, כפי שמבאר בסמוך. וזהו שאמר בכאן, מחורף עצל לא יחרוש, ושאל בקציר ועין יאמר עצל, יאמר כי העצל אינו משתדל במה שיצטרך באותו זמן. אתה עכשיו בזמן של חורף, אבל אתה עצל. יאמר כי העצל אינו משתדל במה שיצטרך באותו זמן שהוא ראוי להשתדל בו. אתה עכשיו בזמן של ראוי להשתדל בו.
אתה בחורף. למשל, אתה בחורף, זה הזמן להשתדל בו, לייצר בו, לעשות בו, להרוויח בו. והמשיל כל הצל באיזה דבר שיהיה, לעובד אדמה שהוא יושב בתל בחורף, שהוא זמן החרישה ולא יחרוש. אומר הרב, יש רבנו יונה על משלי מסביר על הפסוק ככה: בא להעיר בני אדם על מידות הזריזות, שלא יתרפא אדם מן המלאכה מפני הקור או מפני החום. הוא עכשיו מביא את שתיהם, גם את הקור, בפסוק כתוב מחורף, אבל גם יש פעמים רבות, אם זה משל, כן, וזה משל, אז זה גם קיץ שחם ואין כוח ורוצים לשבת בצל. לאמור יעבור הזמן ואשוב למלאכתי. תן לזמן לעבור, אחרי זה נעשה את זה. אתה מכיר את המשל של הבורסיקי? איזה משל? של הבורסיקי? עם האורות, שהוא היה מאבד אורות. מכירים את המשל? היה פעם איזה יהודי אחד שהוא מאבד אורות. יש לזה ריח נוראי. לאבד אורות, זה מאבדים את זה עם אש, סופים את זה, זה מאבד אורות. טוב, הוא אמר, בוא'נה, איפה נפתח חנות? הלך בירר, איזה רחוב, שם יש איזה אחד ככה, יש לו חנות גדולה של פסמים, אתה נכנס בפנים, כל הפסמים שאתה רוצה. לקוסט, מה עוד יש שם? ז'אן פול גוטייה, מה, שנל, משהו, לא יודע, לא משנה. קיצר, אתה נכנס לחנות, וואו, איזה שיכרון חושים. אפילו שמים לך את הקופסה, שמים לך מין צנצנות עם השמן של הריח, שתוכל לברך שיש לזה עיקר, כי כל ריח שאתה רוצה לברך עליו אתה צריך שיהיה לו עיקר. אז יש לו עיקר, גם הבקבוק עצמו יש לו עיקר, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. לפי מרן הרב עובדיה, בשתי מקומות הוא כתב את זה, חזר במקום שני. טוב, בכל אופן, ראה את החנות של הבשם הזה, אמר בוא'נה, אני פותח לידו, בירר, אמרו לו מחיר טוב, אמר אני פותח לידו חנות, עכשיו מי שיבוא, יבוא גם אליי, גם אליו. טוב, פתח את החנות, ההוא מהבשמים בא, נכנס, אמר, מה אתה חושב פה? אני בורסיקי, מה בורסיקי? מה זה בורסיקי? אמר לו, אני מאבד אורות. אמר לו, נורמלי, אתה, לי פה ריחות, תבוא להם. אמר לו, לא יודע, אני שכרתי, יש לי חוזה לשנה. טוב, מה יכול לעשות? טוב, התחיל לעבוד, ההוא מהבשמים, אשתו, הוא מגיע הביתה, אומר, תקשיבי, אני... פתחו לי בורסיקי ליד הדבוק אליי. אנשים לא באים. כל מי שבא לרחוב, וואו, איזה ריח, אפשר להתקרב לפה, מה פתאום? עוברים רחוב, הולכים לרחובות אחרים. טוב? מגיע הביתה, חודש ראשון, ההכנסה ירדה. חודש שני, ההכנסה עוד יותר יורדת. שלישי, רביעי, קיצר, הוא הגיע למצב לא מגיעים. לא מגיעים. ההוא מהבורסיקי דופק לו בדלת. אמר לו, תקשיב, יש לי רעיון. אמר לו, תקשיב, אני עובד אש. יש לי הכנסות, הכל מסודר. חשבתי עליך. אמר לו, מה ככה חשבת עליי? אין מתנות בעולם. אמר לו, לא, נכון, אין מתנות, אבל אתה אני יכול לעשות חלון אחרי דלת. נפתח ביני לבינך. אני אפתח אצלך בורסיקי. גם כן. תסגור את הבשמים.
ויאללה, נתחיל לעבוד ביחד, אין לו זה, נעשה, אתה מהחנות שלך, ניקח ככה, ניקח את את הרווחים הזה שמביא לך את המוניטין, ואני אקח עבור עוד לקוחות, ונרוויח עוד כמה שקלים. אמרתי, שאלת אשתי, בא לאשתו הביתה, אומרת לו, מה אתה משוגע, אתה בוא להיות במסך כל יום? אתה נורמלי, היא רגילה, מגיעה לבעלה, כל יום עם כלים מכלים שונים, כתוב במגילה, ריחות מריחות שונות. אמרו לו, תקשיבי אבל, צריך להביא איציק אוכל הביתה, מה אני אעשה? אמרה לו אשתו, אמרה, תקשיב, בואי נעשה שנה, מה אכפת לך? יאללה, הולכים שנה. או ישר נתנו לעבוד במלחציים, יש בכל המקום יצאו סירחון של מה זה סירחון. טוב, הוא חוזר הביתה ביום הראשון, הוא שחור משחור, אשתו צועקת עליו, מה צריך להיות? לא מעניין אותי, אתה לא תמשיך עם זה, השנה אתה מסיים. טוב, אחרי חודש הוא חוזר הביתה, אחרי חודשיים הוא חוזר הביתה, עוד פעם צעקות. קיצור, הגיע המצב ואומר לו, תקשיב, אתה מתקלח בחוץ, אין כניסה הביתה, שמתי לך מגבות, שמתי לך את הפיג'מה, אתה מתקלח בחוץ ואז אתה נכנס הביתה. טוב, אחד הוא מגיע הביתה, אשתו אומרת לו, הנעליים, שהוא לא יבוא עם הנעליים השחורות. טוב, מסתיימת השנה, בא לאשתו, מה, תקשיבי, אני אמרת שאני נסגור, אבל איך אתה רוצה שאני נסגור? אין כסף. לא נעשה שנה הבאה. עוד שנה אחת, אני רק אחתום את החוזה, רק שנה אחת, שנה. אבל אתה נורמלי, אני לא יכולה לסבול את זה, טוב, שנה, עוד שנה. אחרי שנה הוא מגיע אליה, אומר, תקשיבי, אין מה לעשות, אין לנו כסף, חתם איתו עוד שנה. כל פעם עוד שנה, מחר, עוד שנה, מחר, וככה הוא המשיך להיות. כל החיים הוא עובד בבוסיקים. כל הזמן הוא אמר לעצמו, מחר. ככה דרכו של יצר הרע. אל תעשה את המצווה עכשיו, תעשה מחר. תקשיב, אתה עכשיו לא בנו ללכת עם ציצית קטן. מחר. שבוע הבא. בשיעור הבא. אתה יודע מה? עכשיו אתה לא בנוי לקבוע חברותה. לא, זה לא בשבילך, אתה לא בזמן הזה. תייעצת עם רב? דיברת עם מכוון? מישהו ידריך אותך? לא. יש אחד אומר לך, אני מאמין בלב. נכון, כולנו מאמינים בלב, אבל בוא. צריך להתקדם. תרוויח. תן לאדמה להיזרע. זה המשל של הבוסיקי. אומר הרב, שימו לב איזה לשון של רבנו יונה, אחד מהראשונים. לא יתרפא אדם מן המלאכה מפני הקור או מפני החום, לאמור יעבור הזמן ואשוב למלאכתי. כי אם כה יעשה פעמים רבות, פעם אפשר לעשות את זה, מעט אפשר לעשות את זה, אפשר לקרוא לזה גם רצוי לעשות את זה, וקובע השם יחליפו כוח. אדם צריך מנוחה גם, לא צריך לעבוד. אומר הרב, כי אם כה יעשה פעמים רבות, אם הוא יעשה את זה פעמים רבות, את מה? אתה לא יקום, לא יעשה, לא יעבוד, ישאיר את האדמה, ישאיר את הנפש שלו ללא עבודה. אם יעשה את זה פעמים רבות, תשבות המלאכה באשר ירפה. ברפיון הזה המלאכה יכולה לשבות טוטלית. ולא תמצא, שימו לב איזה לשון מפחידה, לא תמצא השבה לעבדתו. אין להשיב את העבדה הזאת. זה עבדה שאין לה משיבים, רבותיי. יש פה יהלומים. זה עבדה
אין לה משיבים. אם תגרום לנפש לשבות, מחר, שבוע הבא, שנה הבאה, לא לעבוד, לא לעשות. אימה לא תמצא השבה לעבדתו, כגון מי שיחדל לחרוש מפני החורף, וזמן החורף הוא עת החרישה. שימו לב, הוא תפס את משלי, הוא תפס את שלמה המלך בתוך המילים. שימו לב, מי שיחדל לחרוש מפני החורף, וזמן החורף הוא עת החרישה, והוא נמנע מן החרישה בעבור הקרירות, נמצא שחדל לחרוש, נכון? על כן הוא ישאל בקציר בעין. לכן הוא יגיע למצב שהמלאכה שבתה, אין תוצאות מהמלאכה, כי היא לא הייתה מלאכה. למה? כי הוא שבת, הוא נתן מחר, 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 מחר. הוא גרם השבתה כוללנית, וזה עצת היצר. מחר, לא עכשיו. גרום לנפש להישאר ככה, אל תעבוד. ופה הוא אומר לך הוא לא טיפל רק בתורה ובמצוות, במעשים טובים. הוא טיפל בכל 4 מערכות העצלות, שהם עצל בביתו, עצל בגופו, עצל בנפשו, עצל בתורה ובמצוות מעשים טובים. 4 מיני עצלות. פה חוכמה אדירה. יש לה איזה חוכמה גם בעבודה, אדם קם בבוקר. לא, אין לי כוח לעבוד היום. בסדר, אין לך כוח לעבוד היום. שהוא אומר, מחר, גם מחר. מחרתיים, שבוע, שבועיים, 3. מה קורה איתך? הלו? אתה עצל? אתה נכנס להשבתה? אתה נכנס למצב, אתה גורם לעצמך מה? לא לעשות כלום, ואז לא תקצור. אתה עכשיו בזמן של החרישה. העולם הזה זה חרישה, כל החיים שלך זה חרישה. המשל הוא חורף, כל החיים הם חורף. זה זמן העבודה. בבית יש איזה תיקון, לא, הוא לא יעשה את זה עכשיו, הוא יגיד מחר. אתה תשלם אחרי זה הרבה כסף, לא חס שלום מישהו ייפגע. יש איזה משהו שבור בבית, יש איזה משהו שצריך לתקן. בוא נשמע, זה מסוכן. יש פה בעיות, זה יכול לעשות לך צרות. יש מצוות דורייתא. שים מעקה, יש מצוות דורייתא. לא תשים דמים בביתך. לא, הוא סומך, לא יקרה כלום. מה לא יקרה כלום? מה אתה מטומטם? טפל בזה עכשיו. יהיה לך נס, ינקו לך מהזכויות. מה, מי מחפש שינקו לו מהזכויות? מי רוצה את הדברים האלה? תשאיר דברים, שיהיה שטרות בכספת. הנה. המשיל העולם הזה לחורף שהוא זמן ממשלת הלבנה, העולם הבא הוא עיקר, המשילו לקיץ, ממשלת השמש. דבר ידוע לכל משכיל, כי השמש בריח בעליונים. דוגמה, והשמש עיקר, מצינו בשיר השירים עם שיר שלמה המלך עליו השלום על הגלות ולחורף. הנה כי הנה הסתיו עבר, דרשו העולם הזה דומה לערב שבת. העולם הזה דומה לערב שבת, העולם הבא דומה לשבת. מי שטרח בערב שבת יאכל שבת, מי שלא טרח מאיכה נאכל. בהרו לנו כי כשם שיום השבת הוא יום מנוחה, רבותיי, יום השבת הוא יום מנוחה, לא יום המעשה והטורח, איציק. העולם הבא הוא עולם המנוחה והגמול, לא עולם המעשה. ומזה אמרו, אם לא טרח, מאיך נאכל? וזהו ושאל בקציר ועין. ומה שאמר מחורף ולא בחורף. למה הוא לא אמר בפסוק, סן צדיק, למה הוא לא אמר בפסוק עידו?
בחורף עצל לא יחרוש. למה מחורף עצל לא? למה מם? אומר הרב, כמו שהוא אמר, מחורף עצל לא יחרוש, ושאל בקציר. למה הוא לא אמר בחורף עצל? כי בחורף אתה עצל. הקציר הוא לא בחורף. בואו נראה. אומר הרב, עניינו מפני פחד החורף. מחורף. פחד החורף. מחורף. כי כן דרכו של עצל. מה דרכו של עצל? מה דרכו? שיטעון טענה למניעתו על הדבר. הוא ייתן לך סיבה. מה הסיבה? חורף. מחורף. יש לו סיבה. תופסים? מחורף. כעניין שכתוב אמר עצל שחל בדרך, ומה שנמנע מהחרישה מפני עצלותו יתלה אותו לפחד הקור. מה נמלה? הנה עכשיו. והכוונה לשלמה בגנותו תמיד מידת ההצלה. כל הזמן הוא מגנה שלמה המלך את מידת ההצלה, כדי להעמיסה בעיני הבריות, ושיתרחקו ממנה ושיתקרבו על מידת הזריזות. אין לנו זמן, לכן אנחנו נעשה פה כזה דבר. והנה, עם מידת הזריזות יוכל האדם, שימו לב, שפיץ. והנה עם מידת הזריזות יוכל האדם לקנות חיי העולם הזה, ועם ההצלה יכול להפסידם. ועם הזריזות יוכל לקנות חיי העולם הבא, ועם ההצלה יפסידם. עם מידת הזריזות יקיים המצוות, ויגיע לו מהם החיים והטוב והברכה. ועם ההצלה יביא עליו המוות והרע והכללה. שהרי הרשות נתונה לו, הכל אצלך, הכל צפוי, אבל הרשות נתונה. הכל תלוי בבחירתו ורצונו. כל הדברים הם מסורים בידו לעשות טוב או רע. ואז תבוא לו ברכה על הטוב, והכללה בר מינן על הרע. וזהו שכתב בפסוק, תלכו תופר את זה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. אמר ראה עידו, הוא אמר ראה בלשון יחיד. ראה אנוכי נותן לפניכם, זה לשון רבים. כי משה ידבר עם הכל, עם היחידים ועם ההמון. ולפי שהברכה והכללה נאצלים משתי מידות, שבהם נברא העולם במידת הדין ומידת הרחמים, שאין עניינם נגלה רק ליחידים המשכילים. לכך הוא אמר לקדוש ברוך הוא, ראה בלשון יחיד, והוא ראייה בעין השכל. כי עניין וליבי ראה הרבה חוכמה ודעת, ולפי שהברכה והכללה הם זירוז להמון בקיום המצוות, והפחדם באברהם עליהם, לכך דיבר עם ההמון ואמר לפניכם. ברוך אדוני לעולם. אמן.